המשחק שלנו פה בסטודיו, אנחנו בעצם, מה שאנחנו מציגים בפניכם היום זה שיעור פתוח לפניכם. חבר'ה עשו כל מיני דברים, יכול להיות שאני יוצר באמצע, יכול להיות שאני נותן נתונים באמצע, יכול להיות שאני זורק להם כל מיני נתונים תוך כדי עבודה. תהיו יצירתיים יחד איתנו, תנסו לעקוב. החבורה הזו זו חבורה של די מתקדמים בסטודיו, ולכן אנחנו הלכנו על כמה פרויקטים, וזה אחד זה. סצנות שאנחנו עושים פה פעם ראשונה היום, מחזה קריאה שבו אנחנו יושבים וקוראים חומר, במידה והוא טוב, אז אנחנו לוקחים אותו הלאה ומנסים לעשות להעמיד אותו. היום אנחנו נראה קטע אחד שהוא רק קטע קריאה. לצורך העניין, אני רוצה להזמין שלושה אנשים מאוד מוכשרים. אני רוצה להזמין את ולרי קפולונוביץ', ויעזרו לה בהמשך יוסי רם וחבצלת לוסקי. היועצת. אני באמת מצטערת לשמוע שנפרדתם. הייתם כאלה מקסימים ביחד. אני בשוק. אוי, כל כך חבל. אגב, את יודעת, גם בעלי עזב אותי לפני כמה חודשים. כן, זה קשה, קשה. אוי, רוחלה, קשה לי קצת להבין אותך עם כל הבכי הזה, אז אאחל לך כל טוב, ותמיד תזכרי שיש עוד הרבה דגים בים. כן, צ'או, ביי, ביי. נעים מאוד, אני חדווה. מה שלומכם בבוקר? נפלא. מצוין. נהדר. אז מה מביא זוג נחמד שכמותכם אלינו? היינו בקניון וחילקו לנו את השובר הזה של יוד זוג יחנך. אז החלטנו לנצל אותו. לא בגלל שיש לנו חס וחלילה בעיות בזוגיות. ההפך. אנחנו מסתדרים מצוין. וחשבנו שאולי דרך המשרד שלכם נוכל לקבל כמה טיפים. איך לקדם עוד יותר את האהבה שלנו? אני מבינה. אז אתם מהמתכחשים. בכלל לא. ההפך. אין לכם שום בעיות בזוגיות. זה מה שאתם מנסים להגיד? כלום. ההפך. כן, הבנתי את זה, ההפך. כן, הבנתי. אין לכם מושג איזה תענוג להסתכל על שניכם, פשוט נפלא. מדהים. יש לנו סקס מדהים. תקשורת מדהימה. אהבה מדהימה. מדהים. הכל טוב, מה? הוא גם עושה כלים, מוריד את הזבל, עוזר לך בכביסה. אני עוזרת לו. היא עוזרת לי. נפלא, נפלא. ותכף גם תגידו לי שאתם עושים אהבה כל יום. שלוש פעמים. לפעמים יותר. לפעמים יותר? לפעמים יותר? אבל יש מדי פעם איזה מריבונת קטנטונת, לא? איזה כסוצ'יק פצפון שמופיע לו ככה בלי עזרה מוקדמת. כן. בבקשה, בבקשה. לפני שנתיים, אתה זוכר? אותו ערב ששמתי יותר מדי מלח בפופקורן. זוכר? ועוד איך זוכר? היה פיצוץ, אה? נתת לה אחת, והיא בכתה כל הלילה, ואז עזבת את הבית לכמה ימים, וישמת על ספסל בגן ציבורי. אך, כמה מקרים כאלה שאני ראיתי. בכלל לא. אני פשוט ביקשתי ממנה בפעם הבאה שתשים פחות מלח. תגידי, את רוצה להגיד לי שהוא לא מזהם מהצד? שהוא לא משאיר את הכבש על השירותים למטה ומשתין עליו כמו כלב, אה? אל
אתה רוצה להגיד לי שהיא לא מנגדת לך כשאתה מאחר הביתה? איפה היית? למה אתה מגיע כל כך מאוחר? אתה יודע שחיכיתי לך עם ארוחת הערב? לא, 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 בני בכלל לא כזה. וגם שרית לא. להפך! להפך ולהפך. בוא, תסתכל לי בעיניים ותגיד לי שלא בא לך לחנוק אותו כשהיא מנוחרת בלילה פה באוזן, וכשהיא מסתובבת שעות עם החברות שלה בשופינג, מגייצת לך את הוויזה המחורבנת שלך? כשהיא רוצה לדבר איתך על הבעיות של המחזור שלה? כשאתה בדיוק מחכה לפנדל בליגת האלופות. ואת! כן, מה את משחקת לי אותה אמא תרזה? עם הזמלה הילדותית הזאת שלך? יושבים לי כאן, יד ביד, כאילו אתם עלק בערך דבש. הרי רואים עליו שהוא פלרטטה. תסתכל איך הוא מסתכל עליי. מת לזהר אותי כאן על השולחן. תודה. תודה שבא לך לקרוע לי את הבגדים, להצמיד אותי לקיר, לתקוע אותי כאן עד שאני אצרח. תודה. זה נכון, מני? מה פתאום? אני בכלל לא רוצה לתקוע אותך. אבל יש לך מבט כזה בעיניים. בטח שיש לו. הם כולם אותו דבר. יורד לו ריר, תסתכלי. היא בכלל לא מעניינת אותי. אני אוהב אותך. היא צודקת. אתה כמו כולם. ועוד איך? תסתכלי, תסתכלי איך הוא נראה חתיכת אפס מתחזה. נו, תתחיל לגמגם עכשיו. תסתכלי, אל תראי, תכף הוא מתחיל לגמגם. אבל, בבקשה. מה? אני לא רוצה לראות אותך יותר, בחיים שלי. מאמי. מה אותך? איזו אישה עלובה. משגע אותי איך נשים מדברות בקלות כזאת על מערכת היחסים שלהם. היא לא מאמינה בי יותר. כל האמון בינינו נשבר. נכון. כל מה שאני יכולה להגיד לך ברגעים כאלה זה אל תדאג. יש עוד הרבה דגים בים. מה, וגברת רבינוביץ', אתם יכולים להיכנס. גם אתם עם השובה חינם? הבנתי. שבו בבקשה, אנחנו כבר מתחילים. זה בבדיקה. קיבלנו קצת תגובות היום, אנחנו נראה, ויכול להיות שאנחנו באמת בסדנה הבאה גם נעלה את הסצנה הזו. אני רוצה להזמין לסצנה הבאה שחקנית ותיקה אצלי, בשם דנה פלג, שעושה מונולוג מתוך זמנים את ג'יין מרטין. דנה פלג, בבקשה. שיאמרו לה לעשות. את
בני ארתור, נתתי לו מסיבת חגיגית. נתן לשתות. אני חושבת שזו הייתה כוסית לימונד, כן. ואחרי שנה ניסינו. נולדו לנו שני ילדים, בן ובת. ואז ביום נישואינו ה-15, ארתור עזב אותי. הוא אמר שאין לי מה לתת יותר. הוא גם אמר שהחיים לא הותירו בי סימן. בשבועות שחלפו סבלתי בעיקר מזה שלא הצלחתי לסבול, ברחתי ביקורים חטופים בברים נפלים. ואז, ערב אחד, פגשתי מוזיקאי שהציע לשכב איתי במגרש החנייה. אני סירבתי, והוא חתך אותי כאן. אני איבדתי בתדהמה וקצת בפחד, וטיפות הדם נוטפות על האספלט. אבל גיליתי אז, להפתעתי, שהסימן הזה, הצלקת, עשה אותי בן אדם יותר חירותי. ושאנשים הסתכלו עליי לא בסימפתיה או בעניין, ולא אותם אנשים שהכרתי קודם, בהחלט לא. אלה היו אנשים מעניינים. אנשים שהחיים כן הותירו בהם סימן. והבנתי אז, או זמן קצר לאחר מכן, שהרינו להראות את חיינו לרעבה לאור. וזה מה שאני עושה. השפיפון הזה, מוחמד קסטאפה, שכרך את חייו סביב חיי ולימד אותי שיש לחצים, סכנות, אפילו סוג של השפלה שזה פשוט נוראי להתנגד לה. הציפור הזאת שעפה אחוזת אימה זאת אימא שלי. החרמש, עדות למעשה שעשה בי המוזיקלי. על כף ידי השמאלית, ישו הצלוב לזכר האח שלטון שהושיט לי יד לעזרה, או כך עכשיו, ובתמורה סבל כי הביא יסורים. על הגב סחלב, זה מצחיק. אני זוכרת את הריח, אבל לא את השם. כל אלה הותירו בי סימן. ותנו לי לומר לכם משהו, תנו להם להותיר בכם סימן, בלי שתבינו. הטובים ביותר שבנו, אלה שבאמת עשו את הסימנים, נמשכים אחד לשני ועסוקים בפענוח. אני באופן אישי, קוראת לזה אהבה. ולפעמים, אנשים שהחיים לא הותירו בהם סימן, נמשכים אליי. מסתכלים עליי, בחטף. מבוהלים וקצת מפוחדים. ובמגרשי החנייה, אני חותכת אותם. והם מתחילים לחיות. קצת בפחד. בחיים. אתם מבינים אותי, נכון? כן. כן, אני חושבת שכן. לחייכם. נסדר את הבמה למחזה הבא שנקרא מחיצה מאת אלכסנדר בולודין בביצוע לימי קפלן ואיגור ספיר.
אנשים, אנשים בעיניו, כבר מזמן לא היו נחשבים כפרט. היו כתור אינסופי שעבר דרך השולחן שלו, יום-יום. אפילו בחופשים היה נדמה לו שהתור הזה גודל וגודל וגודל. כל אחד נכנס בתורו. כל אחד. להמשך של תור הקודם, ההתחלה של תור הבא. עד לקבלה או לרישום? אני צריכה לקבל רישום מהמנהל, ככה... אצל המבקר כבר היית? כן, הייתי, הוא אמר לי לבוא אחרי 20 יום, וכבר עברו את האמת 30. את צריכה שוב למבקר, כי תקופת ההמתנה כבר הסתיימה. להוריד את המחיצה שלא נתנו אישור לבנות אותה.
אז למה המבקר אמר לי להגיע למושטו? Очередь, которая проходила через его стол изо дня в день. И даже во время очередного отпуска ему казалось, что эта очередь все накапливается, накапливается, накапливается. В кабинет заходили по одному. Но каждый был продолжение предыдущей и началом последующей очереди. Вы нас записали на прием? Да, я даже не знаю. Я тут хотела директора получить номер. У секретаря вы уже были? Да, он сказал прийти через 20 дней, а понимаете, прошло уже 30. Так вам нужно снова к секретарю, потому что срок уже кончился. Срок уже кончился. Справку.
чтобы можно было снять эту перегородку. Так, так. У инспектора вы уже были? Да, инспектор сказал принести свидетельство. Ну, так принес. Давай свидетельство. Я уже приносила вот в эту комнату. Это не комната, это приемная. А вам нужно принести в другую комнату, а может быть и в эту. А не знаю, где ваше свидетельство? Уже нет. Запросите копию. Копию я тоже израсходовала! Что же мне теперь делать? Мне надо снять эту перегородку. В чем, собственно, дело? Почему вам не разрешают снять перегородку? Вы понимаете? Я думала, что я вообще так рассчитывала, что каждому человеку нужно свое место. Вы понимаете, ну, чтобы можно было почувствовать себя человеком. Я действительно могу теперь приходить, уходить, никому не мешаю, да и мне никто не мешает. Я могу даже раздеться, ну, в плане быть самой собой. Вот, но вы понимаете, теперь эта перегородка, она все изменила, все, мне надо ее снять. А зачем вы ставили эту перегородку? Понимаете, у меня так жизнь сложилась, семьи у меня нету. Мы с сестрой живем, мы с ее дочкой, племянницей моей. Мы, в принципе, очень дружная семья, к нам приезжают со всего Израиля, вы не представляете. Приезжают, и друзья друзей. Вот. А теперь, когда эта перегородка, все как-то рассеялись. Я и не знала, что это будет так грустно. Так и что? Погодите. Вы ставили перегородку? Да. Сама. Сама? Сама. Вы получали от нас разрешение? Не получала. Скажите, пожалуйста, а как мы можем дать разрешение на то, чтобы снять перегородку, которую мы не разрешали ставить? Очень смешно. Я не знаю! Не знаю! Мне нужно снять эту перегородку. Пожалуйста, давайте мы снимем ее. Вам нужно? Отказ. Отказ? Отказ? Зачем? Затем, что получив отказ, вы сможете обратиться дальше. Почему я сразу не могу обратиться дальше? А сразу вы не можете обратиться дальше, потому что у вас нет резолюции! Да вы знаете, сколько таких, как вы, проходит через мой стол каждый день! Каждый день вы знаете, сколько таких, как вы! Кто мне от вас вообще поставит перегородку? Кто? Вы можете мне поставить перегородку? Вы! Можете? Поставьте мне перегородку! От вас всех поставьте! Вы поставьте мне перегородку! Поставьте! Поставьте! Я хочу, чтобы мне поставили здесь перегородку от вас всех! А что вы понимаете? От вас всех поставьте! Вот здесь! Вот здесь я хочу поставить мне перегородку! Здесь! Здесь! Вот здесь! Я тоже вот здесь! Поставьте мне перегородку! Мне перегородку поставьте! Thank you.
סוג המוסר, המחזה מאת ניל סיימון, ואנחנו עשינו פה מה שנקרא הגרסה הנשית, תשחקנה שלומית טפלק ונויה פרנק. את היציאה והכניסה בקייטנה, חסכנו מהם את זה עד ספטמבר. לאורז,
לורנס, אשתי את הברנדי שלך. אני לא רוצה להתגרש, אולין. אני לא רוצה לשנות פתאום את כל החיים שלי. דברי אליי, תגידי לי מה לעשות! קודם כל, את צריכה להירגע. ואז את ואני הולכות לבנות לחיים חדשים לגמרי. חיים חדשים? בלי סידני? איזה מין חיים אלה בלי סידני? אני לא חיה עם סידני. אני מאוד מושלת, תאמי, אני לא תכף לעשות את זה כולה. אולי, את עברת את זה. את התגברת את זה, תדברי אליי, תגיד לי מה עשית! לא הפסקתי לשתות 4 ימים ו-5 לילות. לא יכולתי לעבוד. אכלתי קילו גלידה מוח האגוזים כל לילה. השמנתי 8 קילו, הכל בתחת. 4 קילו פה, ו4 פה. אבל יצאתי מזה. ומה עם סידני? לא גמרו בן אדם. איך הוא יוכל להתגבר על זה? הוא גבר. לגברים יש חופש. לא מותר לפגוש כל אישה שמתחשק לו, איפה שמתחשק לו, מתי שמתחשק לו. אנחנו, בשביל להשיג גבר, צריכות קודם כל לתרום לו כליה. ולקוות שאחרי שהיא תיקלט אצלו, יתברר שהוא גם אסיר תודה. וגם רבה. את חושבת שסידני יכול לחשוב על נשים אחרות עכשיו, בזמן כזה? יכולה להתערב איתך שכבר מחר בלילה הוא יושב באיזה בר עם 2 פנקסים מלאים מספרי טלפון ו... מה קרה עכשיו? האוזניים שלי נסתמות. השיער שלך נתפס, אולי שלך נסתמות. מה עשינו את זה שלי? אני אלרגית, אני אלרגית כמעט לכל דבר, אפילו לבוסם. חוץ מילה, אפטר שייב של סידני. חמבומנטה! מה את עושה? אני יוצרת לאקץ מבפנים, ואז אני... תעזבי את הגוף שלך במנוחה. מה אני עושה עכשיו, אולין? מה אני עושה עם כל השנים האלה שעוד נותרו לי? לפחות הייתי בת 70-75 שהייתי מעבירה אותי לשם, ומה אני עושה? פלורנס, אני אגיד לך מה את הולכת לעשות. כן. את הולכת להתחיל את החיים שלך מחדש. תהיה עצמאית! כן. אני אהיה עצמאית. אני לא... צריכה יותר שום דבר מסידני. אני אראה לו מה זה. אני אראה לו! זה סידני! אני אראה את הסידור שלו! גם אתה.
תשמור על עצמך. להתראות. הוא לא רוצה לדבר איתי? נו. אז למה הוא תרצל? הוא רק רוצה לוודא שאת בסדר. הוא אמר משהו? הוא אמר שהוא מאוד אוהב אותך. שאת אימא נהדרת ואישה נהדרת. זהו, עוד משהו אולי? כן. הוא אמר שאני חברה שאת משוגעת על כל הראש. באמת? זה מה שהוא... כמה הוא היה למד את מודל אמר, אה? אין בעיה. אז תגידי לו שגם אם הוא יחיה, אין שנה הוא לא ימצא אישה כמוני. לא, אז תגידי. איזה משנה חברה ישנה את רוצה? לא, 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 לא. אני לא חושבת שזה חדר לי עד הרגע הזה, אבל הנישואים שלי נגמרו. מה, כן? לורנס, בואי נלך לישון. לא, זה בסדר, אני חושבת שאני יכולה לחיות עם זה. תחיי עם זה מחר, הלילה, תלכי לישון. אין בעיה, רק יש לך אולי פנקס, כי אני צריכה לתכנן את כל התפריטים של הארוחות שאני אכין כאן בשבוע הראשון. אתה מכיר פנקס? אני שמעתי אותך אומרת פנקס. כן. אין תפריטים? את לא תתכנני את האוכל שלי. אני לא מוכנה להתחייב שבוע מראש בפני שום עוף צלוי. בבקשה, תלכי לישון. אני רק אנקה כאן קצת. אני לא אוכל להירדם ככה. את רוצה לנקות? תצאי החוצה, תנקי את המעלית. את עוד תודי לי על כל זה בבוקר. Thank you.
אחד עם כוונות מיוחדות. את גם כן. עכשיו הזכרתי למה. למה נזכרתי למה? למה נזכרתי למה? למה? על כל דבר אני צריכה לך? רוסית! Ну так. Ты же не знаешь. Я просто вспомнила, что как... Ивлет. אוקיי, מה שאנחנו רואים פה עד הסוף זה את הקושי לשרוד על הבמה שבעצם אומר לנו להילחם על חיי בטובן ביש לא בטובנה בטובן להגיד אישה הלאה, מקום חדש אבסורדים זה שאנחנו משחקים סיטואציה אחת ואנחנו מתנהגים כאילו זה משהו אחר כמו לשחק משוגע, משוגע לא יכול לשחק משוגע משוגע צריך לשחק, לחשוב שזה הדבר הכי נורמלי זה משוגע עכשיו אני רוצה שני מתנדבים מהקבוצה שלי בבקשה אליי, נויה, אני סוגע דנה, מאחוריך. דנה מאחוריך. בוא. דנה, צאי החוצה. החוצה לגמרי. טוב. שלא תשמעי. חוצה מחדר. טוב. החוצה, החוצה, לא רוצים שתשמעי. איפה זה קורה? בחדר הלבשה. בחדר הלבשה? בבריכה. בחדר הלבשה בבריכה? כן. מצוין. אוקיי. את? את? כן. מה זה הדבר שעשינו פעם? אני אראה לאן זה יביא אותנו. את אוספת תריסים. בסדר? ואת לא סובלת שמסתכלים לך לתוך הפה, כי יש לך סירחון מהפה, ומשהו מטורף. אוקיי. כמו שלי יש עכשיו. יש לך סרחון מטורף מהחיר, המקום הוא חדר הלבשה בבריכה, החוצה. דנה שאת סובלת מפזילה קשה. לא סובלת שמסתכלים לך בעיניים, אז תנסי לא להפגיש, לא לפגוש אנשים במבט. מצד שני, את אוספת סתימות. ועד שסתימה משם מוכנה לעשות הכל. אוקיי? עכשיו. בבקשה. תקראו אל השנייה. אוקיי. בואו לפה. כשאני מבקש חושך יהיה חושך. שידלג האור אתם בתוך הסיטואציה. כל אחת בקבינה שלה מתלבשת לקראת לצאת לברירה, או, אתם יודעים מה, חזרתם לשחייה. חושך.
אור. אז תגידי, מה את עושה היום? אולי יוצאתי עם חברים קצת, לא יודעת. אני הולכת לעבודה. אוקיי. יפה. יודעת מה אני עושה? מה את עושה שם? אני שיננית. את שיננית? וואו, זה ממש מעניין. זה מרתק. כן. הייתה לי פעם שיננית מעולה. מה היא עשתה לך? היא עשתה לי טיפול שיניים ממש ממש טוב. וואלה. כן, ממש טוב. את יכולה להוריד? את הטיפול שיניים? אני רוצה לראות הצעות, זה למטרות מחקר פשוט. את השיניים שלי? כן, כן. אני לא יכולה להראות אותם. בואי, בואי, אני אגיע. אני לא יכולה להראות אותם, תאמין לי שאני לא יכולה להראות אותם. בבקשה, אבל את לא מבינה, אני יכולה לעשות לך ניסים ונפלאות בשיניים. רק רגע. מה, ממש את כל השיניים צריכה לראות? אוקיי, אז תרחקי קצת ואני אראה. הנה, את רואה אותם? תעצמי, אני אומרת. את רואה אותם? כן. אני לא יכולה להפחדת. אני לא יודעת. בואי, דמיד, דמיד. אני יכולה, אל תגיד מרסים, אל תגיד מרסים. אם אני כופפת יכולה עדיין לראות אותם? כן, כן, כן. אבל אני... אבל אל תגידי מרסים. אבל תראו את הפוסטימה הזאת. אל תגידי, אל תגידי, אל תגידי בפנים. אבל יש לך סטימה כזאת יפה, בואי, אני אעזור לטפל בזה, אני אעשה סטימה חדשה. לא, לא, את לא יכולה, את לא יכולה לסטימה. פריז, פריז. יש לנו שיננית. תגידו, את חייבת?
סיטואציה זה כשיש ניגוד אינטרסים. זה מה שיוצר את הדרמה, קונפליקט. כשאחד רוצה דבר אחד, השני רוצה דבר אחר. מקום. בית משוגעים, אני יודעת. זה מה היה? בית משוגעים שלא... מתחת לאדמה. הסטודיו, סופר. מתחת לאדמה? מתחת לאדמה. הוא ה... מאחורי הקלעים. לא, מתחת לאדמה, זה יפה, מתחת לאדמה. עולם של מתחת לאדמה. אוקיי, מי הדמויות שם? אני רוצה. את רוצה להיות מתחת לאדמה? אני אוהבת כאילו אבסורדים כאלה. בבקשה. אני רוצה שתשחקי. מתחת לאדמה, מי רוצה להשתתף? כמצלת. כאילו בסטילס, רגיל. בסטילס? רוצה להביא את עולה או תולה? חפרפרת. אני רוצה להחליט. עכשיו להחליט? את צריכה להתחיל לשחק. כן. עכשיו, בראש שלכם זה מי אני, מאיפה אני בא, לאן אני הולך, מה אני רוצה, מה המכשול שלי, מה אני רוצה לעשות בפרטים שלי. תתחילו לעבוד. ואל תבהלו אם זה יצא רע. אנחנו ביחד מתחת לאדמה? אפשר רק אני. לא, הנה מה, אני ותסגרי את השטויות שעשית מלמעלה.
עכשיו יהיה לנו נזילות ועניינים, תעזבי אותי עד שחפר אותי למעלה. למעלה זה משה. איזה משה? משה חפר למעלה, משה המעבר. מה פתאום? שבי, שבי. הוא גר למעלה והוא חפר. רק היום מחר את עפה מפה. ותמצאי לך מקום אחר. אז היום תשאי. יש הכניסה עם אישה מפגרת ואל תחפרי למעלה. ואני חופרת. למעלה זה כל מיני קנדה, יבוללה. פה זה אחד פנוי, עד שיבואו לאייש את המקום יהיה זמן. בסדר. ההיא עוד לא מתה. לבעלה קנה את הקבר לפני... הוא מחכה, היא לא מתה, היא לא תמות! היא תכה הייתה לקבור אותו לפניו, תעמי לי. זה בטח מהבדיחות הרציפות, אני חושבת. זה לא בדיחות, יא בינתי, את גרה פה, אני גרה פה. אני יודעת מי בכל חלקה מי נמצא. אני יודעת. מה את מבלבלת המוח? חופרת. מה את חופרת? הם כבר חפרו. שבי, את יושבת בתוך המיטה שלי. איזה מיטה? את רוצה, אני יכולה לחפור לשניים. את חפרת, את חפרתי, יש לי כבר כזה בום בראש. הנה, הנה בא מישהי שלך. אוכי ביחד איתה, עכשיו תתפוס לי גם את החפרה. אני מה? בואי, בואי, תראי מה היא עשתה הזאת משוגעת. תלכי לי פה. בואי, בואי. גם את באתי שם, למה את באתי שם? למה באתי שם? בואנה, לא נותנים למות בשקט. את אשתו של משה? לא, את משה. את אמרת שהוא חפר מלמעלה. אז מה, מי שחפר מלמעלה הוא בעלי? הוא הכין לך את המקום, לא? לא, אני דואגת לעצמי, אף אחד לא מכין לי כלום. אל תצעק, יש פה שקט דממה, מה את אומרת דממה? שקט. לא אי צור, את לא מנה, זה רק חרה שם. לא, עכשיו שתיים בתוך המיטה שלי. מה זה, קבוצתי פה. מותק, את צריכה להסתדר עם מה שיש. מה את לקחת את זה? זה חרה של סחורה. בואי לסופר מחר שם. לא אי צור, את לא מנה, לא אי צור. חשבתי. אולי יהיה יותר חם, מנה? אני אף שם הגבוק מים שהיה פה, אני יכולה לאכול. את אמרת פה. את אמרת פה, את אמרת. את משוגעת, חפרה, במקום לבוא פה. ואת מפגרת, את לא מפגרת שבאית שם. עם כל הריח של האחר הזה. אמרתי לך מפה שביל ישר. הביובים האלה? נו, מה? מתישהו מישהו יקבר שם. מה את חושבת שאנחנו פה? אי אפשר למצוא, אי אפשר למצוא. זה מלון חמישה כוכבים, בגלל זה היא בהחמרה הזאת. ברור. ובמקום לבוא לפה חפרה אצל משה, אצל סאנג, מה איפה היא איבה? חרה של סחורה, תזרקי. אחד הדברים שנחשבים לאבן דרך בתורת המשחק זה היכולת להקשיב ולאלתר. קוראים לזה גיב אנד טייק. תן וקח, קבוצה אליי. גיב אנד טייק מבוסס על קצב, סאונד ותנועה. מישהו מתחיל תנועה, מפתח אותה, אנחנו נעשה את זה בחצי עיגול, בעיגול שלם, מפתח אותה, מעביר אותה למישהו אחר, זה שמקבל את התנועה, את הקומבינציה, מתוך הקומבינציה שהוא מקבל, בונה קומבינציה חדשה, כל הקבוצה עושה, מוצא לו מישהו אחר ומעביר לו את זה. עד שמרגישים נוח. ליפז, אתה לא חושב שאתה שלם לקבוצה? רונית, דומה. רונית, לה, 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 ל
Нет! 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 Н
היה שווה, אפרופו אפצ'י, היה שווה מאוד,